שלום כולם, כאן בועז פיילר וג'ורג'ה לצידי אוף קאמרה. ג'ורג'ה, תראי את עצמך, בבקשה. מה שלומכם? מקווים שעבר עליכם שבוע טוב. קודם כל, חג שמח. אני הייתי קצת ביוון, חזרתי, עכשיו אנחנו בבית, וג'ורג'ה מאוד שמחה. וגם אני מאוד שמח להיות פה שוב איתכם, כפי שנשיר ונחוג. ושוב איתכם, ושוב איתכם, ושלום עליכם, שלום עלינו, על כולנו. נכון? אז באמת חג שמח, כיף להיות פה. מה יש לנו השבוע בשמיים? היה לנו שבוע שמבחינה תקשורתית היה חשוב שנשים לב איך אנחנו מבטאים דברים. ההשפעה הזאת עדיין לא עוברת, אנחנו נמצאים בשבוע שהוא עדיין יכול להביא לזעזועים ולשינויים, גם במערכות יחסים, גם באספקטים של עבודה ופרנסה. ואנחנו צריכים להיות מודעים לעניין הזה. זה זמן שהוא מצוין לעשות שינויים חיוביים, אבל חשוב שאנחנו נעשה אותם בצורה שלא תייצר משברים. למרות שמשברים הם חלק מהעניין של התקופה הזאת. אם אני רוצה לקחת את השבוע הזה בגדול, אני יכול להגיד שזה שבוע של ירח חדש, שבוע שבו אנחנו מסכמים מחזור, מתחילים מחזור חדש, שבוע שיכולה להיות לנו התקדמות קדימה, הן מבחינת התפיסה שלנו, מבחינת איך שאנחנו תופסים את החיים ואיך שאנחנו רואים את האמת. אנחנו יכולים להבין אמת שתופסת יותר, או שנכונה יותר ממה שהייתה לנו בעבר. ותזכרו שהאמת היא דבר סובייקטיבי לחלוטין. אנחנו רואים את העולם בצורות שונות לחלוטין, אנחנו רק חושבים שאנחנו רואים אותו דבר, אבל אנחנו רואים את השינויים כל הזמן, נכון ג'ורג'יה? למשל, את חושבת שמגיע לפליטים אשרת עבודה פה בישראל, ואני חושב שהרבה מהם הם מסתננים. נכון? אבל מה זה אומר על אשרות העבודה, את אומרת? אם הם כבר פה, תנו להם לעבוד. ג'ורג'ה, לא עכשיו, אני מצלם. אז בקיצור, אנחנו רואים את החיים שלנו בכל מיני אופנים. זה לא צריך להיות עמדה פוליטית בשביל שהדעה שלנו תהיה שונה, ואיך שאנחנו תופסים את החיים, ככה הם נוצרים עבורנו. אנחנו כל הזמן מחפשים אמת שהיא יותר לגיטימית, אמת שהיא יותר תופסת את האינסוף הזה. והנה מגיע הזמן שאנחנו באמת יכולים לקבל איזשהי דאונלוד, איזשהו דאונלוד של מידע, נפילות של הסימונים, אבל בתוך התהליך הזה יש כניעה. כניעה לכל מה שאני לא שולטת בו, כניעה לכל מה שאין לי כוח להשפיע עליו או לצפות, הבנה של המוגבלות שלי בתוך הקיום הזה. והרבה פעמים קבלה של החולשה, קבלה של הכאב, קבלה של המשבר, קבלה של הצער, וסליחה, וחמלה, והליכה הלאה. כל אלו הם חלק מהמרכיבים גם כן של השבוע הזה. יש לנו ירח חדש ב-15 מעלות קשת. השמיים נראים מדהים בשבוע הזה, ויש איזשהו אספקט שהוא מאוד מבורך. יש עפיפון גדול בשמיים, מה שקוראים באנגלית kite formation, שהוא באמת אחד מהמבנים הדינמיים היותר ממוזלים באסטרולוגיה. סוג של פורמציה בשמיים שעוזרת לנו לגשר ולעבור מחסומים שפעם, ג'ורג'ה, את עושה לי פה בלגנים. אני מבין שאת מתלהבת. מתלהבת פה, ג'ורג'ינה. אוש. אני מצטער. אוח, היא קצת לא ראתה אותי שבוע, היא קצת מתלהבת. בצדק את מתלהבת, נכון? יש לה גרגורים כמו טרקטור. אבל אומרים שזה מרפא. בכל מקרה, אנחנו יכולים לקבל כזאת אמת השבוע, אבל אנחנו צריכים להבין את המגבלות שלנו. אנחנו יכולים להיות גם חשופים לכאב, אנחנו צריכים להבין שיש דברים שאנחנו לא יכולים לשנות, שזה פשוט לא בידיים שלנו.
גם השבוע אנחנו צריכים יותר להיזהר בתקשורת שלנו, לשמור על מערכות היחסים שלנו אם אנחנו לא רוצים שיקרה להן משהו, לעבוד על מערכת היחסים שלנו עם עצמנו, ולהיזהר יותר בדרכים, להיזהר יותר מאלימות השבוע, בעבודות בבית, בפעילות גופנית, להיזהר מחיפזון ומאימפולסיביות השבוע. ועכשיו בואו נרד לימים ככה וניתן לכם את איך שזה נפתח ונפרס. קודם כל, יום שבת הראשון לחודש יכול להיות יום קצת קשה, יום קצת רגיש. אחר הצהריים כבר נראה הרבה יותר נחמד, יכול להיות גם מעניין עם העברו של מרקורי לעקרב. יום ראשון, השני לחודש, בסך הכל יום נחמד, יום שבו ונוס, כוכב מערכות היחסים ואהבה, עובר לעקרב גם כן, ואנחנו מקבלים אנרגיה בשמיים שהיא הרבה יותר נקבית, הרבה יותר דרמטית, הרבה יותר אינטנסיבית, הרבה יותר אינטימית. אנרגיה שהרעב שלה באופן כללי הוא יותר גדול, גם רעב למידע ולתקשורת, תקשורת שהיא רגשית, תקשורת שהיא אינטימית, מרקורי, וגם רעב למערכת יחסים יותר אותנטית, יותר עמוקה, יותר אינטנסיבית, אולי אפילו יותר סימביוטית וטרנספורמטיבית, ונוס בעקרב. וסטה שאחראית על האש הקדושה שלנו עוברת גם היא ביום ראשון השני לחודש למזל אחר, למזל דלי, והיא תביא לשינויים נרחבים, אני מאמין, בזמן שהותה שם, בדרך ההקדשה שלנו. אנחנו נתחיל להבין שעל ידי נאמנות עצמית בעצם, אנחנו יכולים להביא לקבוצה את הפירות הטובים ביותר שלנו. בשלישי לחודש, ירח בעקרב, יום הכי אינטנסיבי השבוע, אני חושב, הוא יום שני. כמו שאמרתי, יום במיוחד להיזהר בו בכבישים ומאגרסיביות גם שלנו, גם של אנשים אחרים. יש מרובה בין השמש למאדים, בין הירח לפלוטו. לנסות לשמור על כל רוח ביום הזה, להיות יותר הגיוניים, להחליק דברים. To take it easy, מה שנקרא. הדבר הזה באמת משתחרר רק בערב, כשהירח הולך ומתקרב אל ונוס לקראת הלילה. ואז באמת בלילה של יום שני והיום של יום שלישי, הרביעי לחודש, יש לנו יום מקסים במרומים. הירח במשולש לוונוס ונפטון, משושה לשבתאי, יום מצוין לעבודה, יום מצוין לכסף ולמערכות יחסים באופן כללי. אז הקיץ הזה נוצר לנו בשמיים בין חירון הדרקונים ומרקורי. וזה פשוט פורמציה שאומרת שאנחנו יכולים לדבר עכשיו על מה שכואב לנו בצורה שתקדם דברים, שאנחנו לא צריכים יותר להרגיש כאילו אנחנו קדושים מעונים בתוך המערכות יחסים שלנו, שזו לא צריכה להיות בחירה של או-או, ושיש דרכים חדשות, יש דרכים חדשות. וגם אם אין לנו מערכת יחסים ואנחנו מרגישים קצת תקועות או תקועים, עבודה עם הכאב השבוע יכולה מאוד להטיב ולשחרר חסימות שיושבות שם כבר הרבה זמן, להוריד הסימונים, להביא לכדי החלטות של מימוש בחיים שלנו. לא לפחד לעבוד עם הכאב השבוע, ממש לא, להפך. כמובן גם לא להתבוסס בו כאילו היה זהב. אף על פי שהוא יכול להיות בעל ערך. יום רביעי, החמישי לחודש, יום מצוין לתקשורת. אנחנו לקראת ההתיישרות של מרקורי, אז זה קצת מעיב על זה. בעיקרון, תקשורת רגשית היא טובה, אבל אנחנו בימים האלה של הסיום של נסיגת מרקורי, הם הימים הכי קשים של הנסיגה. אז בוא נגיד שמרביעי בלילה אנחנו אמנם יכולים לדבר על רגשות, אבל מבחינת לוחות זמנים ותקלות תקשורת אנחנו יכולים לחוות יותר כאלו. צריך יותר לשים לב לפרטים הקטנים. יום חמישי עצמו, היום שבו מרקורי שב לתנועה קדימה, הוא יום שבמיוחד מבחינה של לוחות זמנים ותקשורת צריך לשים לב
לכל פרט ופרט, ואם צריך לקחת יותר זמן, אז לתכנן מראש שלוקחים יותר זמן לנסיעות וכאלה דברים, כי יכולים להיות שיבושים ושינויים של הרגע האחרון. זה יום קצת מבולבל, זה יום שיותר היינו רוצים לשבת בו רגל על רגל וליד איזה בריכה או על שפת הים מאשר במשרד. אבל הוא יום שמאוד חשוב שנתרכז במה, איך היינו רוצים שהחיים שלנו כן ייראו. איזה סוג של הרפתקה היינו רוצים לעשות מהם? מה אמיתי בשבילנו? אנחנו מתקרבים לירח החדש שיהיה ביום שישי השביעי לחודש. ג'ורג'יה, את עושה פה שמות. שמות. יא, סנאי קטן. אנחנו מתקרבים לירח חדש ביום שישי השביעי לחודש. ירח חדש הוא תמיד זמן של החתמה אנרגטית למחזור החדש. זה זמן מצוין, השישי והשביעי לחודש, לחשוב על החודש הזה שעברנו. על כל הטוב שהיה בו, על כל האתגרים שהיו בו, על איך שעברנו אותם, להגיד תודה על הכל, לשחרר ולסלוח. גם על הדברים שהיו קשים, למחול ולהמשיך הלאה. להבין שהחיים הם לא תוכנית כבקשתנו, ועדיין זה מה יש. ועם זה אנחנו ננצח. אני למשל החודש הייתי ביוון ואתגרתי את עצמי מאוד מבחינה אסטרולוגית, מבחינת כמות העבודה שאני עשיתי שם. אני הרוס, בא לי רק לישון, אבל אני כל כך גאה בעצמי שזה היה שווה את זה. החוויות האלה הן מאוד מפתחות. אנחנו לא יכולים ללמוד רק על ידי עונג. המאמץ, הסבל והעמידה מול החוסר ודאות, העשייה בכל מקרה, יש להן ערך. במיוחד השבוע. ויום שבת, השמיני לחודש, יום מצוין לצאת בו קצת מהשגרה, ויכול להיות טוב דווקא לשהייה במחיצת בני משפחה מבוגרים, יכול להיות גם טוב לעבודה, והחל מהערב הוא מצוין למערכות יחסים ועונג אינטימי. אז שיהיה לנו שבוע מצוין. לקבוצות שנפתחות בקרוב, אם אתם מעוניינות ללמוד איתי דרך המחשב או באופן פרונטלי, אפשר לפנות אליי. ובשם ג'ורג'יה ובשמי, אנחנו רוצים להאחל להם שבוע טוב ולהגיד להם שאנחנו סומכים עליכם. סומכים עליכם שתעשו את הדבר הנכון, מה שזה לא יהיה. כאן בועז פיילר, להתראות.